ערב טוב לכם, אנחנו עם התוכנית הכלכלית, שלום לכם. משלחת אנשי הייטק ישראלים בכירים קיימה השבוע פגישות ומצגות עם משקיעים ואנשי הייטק באמירויות, במטרה לייצר שיתופי פעולה והשקעות. הם מצטרפים לישראלים רבים מאוד שעושים או מבשלים עסקים עם האמירויות ועם בחריין. אני לא אדבר כאן על היתרונות המדיניים בהסכמי שלום עם מדינות ערב שזונחות את הרשות הפלסטינית ואת החמאס המושחתים ומעלימות למעשה את הבעיה הפלסטינית, שלא נעלמת לגמרי אגב, אבל הפתרונות נדבר במקום אחר. על מה כן נדבר? על כלכלה. איך אמר ביל קלינטון בקמפיין בחירות פעם? זה הכלכלה הטמבל. יש אנשים שטוענים, לא תאמינו, שמדינות ערב יכולות לחכות, ממילא אין מלחמה איתם, ונתניהו צריך להתמקד בקורונה כאן, בכלכלה כאן. ובכן, זה הכלכלה טמבל. אם עזבו רגע את הטיעון ההזוי, אבל תבינו, הסכמי השלום קשורים לקורונה. תראו, המצב הכלכלי כרגע נתון, צריך למזער נזקים, אין ספק, אנחנו גם תכף נדבר על זה. אחר כך, בשלב השני, צריך לדאוג למנועי צמיחה חדשים לכלכלה שלנו, נוסף על אלו הקיימים ועל אלו שנפגעו. השקעות מהאמירויות, מבחריין וממדינות נוספות זה מנוע צמיחה. הסכמי שיתוף פעולה אדירים במיליון נושאים זה מנוע צמיחה. השקעות בסודן ובמדינות נוספות, בעזרת השם, זה גם מנוע צמיחה לחברות ישראליות שגייסו הון בעולם, ירוויחו שם כסף ויביאו אותו לארץ. גסיסה עד מוות מוחלט של ארגוני החרם על ישראל, שלא הצליחו לקיים אג'נדת חרם כשכל מדינות ערב עושות איתנו עסקים כל כך ענפים ומוצלחים, זה גם מנוע צמיחה. החרם הרי משמעותו שאנשים לא קונים איתנו סחורה, למרות שהיא טובה יותר. מי ימשיך את זה כשאת התקשורת העולמית שוטפות תמונות של דגלי ישראל באמירויות, בבחריין ועוד ודגלים שלהם בירושלים? לבנון שקובעת איתנו גבולות ימיים כדי שנוכל להרחיב את תעשיית האנרגיה הימית, זה גם מנוע צמיחה. הדיבורים על שלום שם בכלל, אמירויות, בחריין, סודן, ערב הסעודית, לבנון, מי עוד? זה כלכלת קורונה. זה לא עוזר לעסקים עכשיו, היום. אבל בשלב השני של המשבר, אלו מנועי צמיחה אדירים שיסייעו לנו לסחוב את הכלכלה קדימה. והכלכלה זה עסקים גדולים, בינוניים וקטנים, זה עוד ועוד מועסקים, זה בסוף אנחנו. זה הכל. ואנחנו מתחילים עם רמי גרעור, מנכ"ל שירות התעסוקה. רמי, ערב טוב. ערב טוב, ארז. טוב, אנחנו ישר, אתה יודע, מכל ההסכמי שלום עוברים לאנשים... למציאות שלנו. כן, למציאות שלנו ולאנשים שצריכים עבודה. בוא תעדכן אותנו קודם כל כמה, כרגע דורשי עבודה יש היום, כמה מובטלים, כמה בחל"ת. אז יש לנו מעל 900 אלף מובטלים בסך הכל מחוסרי עבודה, כששני שליש מהם הם עובדים שהוצאו לחופשה ללא תשלום, והיתר זה מפוטרים ואו כאלה שהם תובעי הבטחת הכנסה. אנחנו כמובן מדווחים שהמספר שלנו גבוה יותר מיתר המדווחים, אם זה על המס כן. או ביטוח לאומי, מאחר ואלינו פונים גם כאלה שהם אינם זכאים לקצבאות כאלה או אחרות. וכל מי שאיננו עובד ורוצה לקבל סיוע כלשהו, אז אנחנו הכתובת, וזה הדיווח שלנו. כן, אבל ממשלת ישראל, אגב, הולכת לא לפי הדיווח שלכם, אלא לפי הלמ"ס. לפי הדיווח של הלמ"ס, לפחות בקריטריונים של הקורונה וקביעת התגמולים וכל כן. זה. אנחנו לא מדווחים את אחוז האבטלה. מי שמדווח את אחוז האבטלה, זהו הלמ"ס. אנחנו מדווחים כן. את היקף הנרשמים אצלנו, שמדווחים כמחוסרי עבודה. והדבר הנוסף שאנחנו יכולים לדווח זה אחוז של המדווחים אצלנו מתוך כוח העבודה במשק, שהוא כן. קצת מעל 4 מיליון. ואתם, ככה דיברנו סמולטוק במסדרון, כן. אמרת לי שאני ציפיתי שהמספרים יהיו הרבה יותר דרמטיים בירידה ברגע שהמשק חוזר לעבודה והעסקים שלא מקבלים קהל חוזרים והגיל הרע חוזר והכל, ואתה אומר שזה עדיין חוזר בהדרגה, זה לא, גם מי שיכול לחזור לא חוזר בבת אחת? כן, הפתיחה של המשק היא מאוד הדרגתית, כן, בהתאם למצב התחלואה ולהחלטת ממשלת ישראל, וככל שההחלטה שתהיה תפתח יותר את המשק, כך תהיה חזרה יותר נרחבת. אנחנו כנראה בשבוע הבא, אנחנו שומעים שהכיוון הוא לפתוח חלק מבתי הספר היסודיים, זה כמובן ישחרר עוד בתי אף שהם אינם יכולים לעבוד, או שהם הוצאו לחל"ת, לחזור למעגל העבודה. אנחנו מעריכים שכרגע הנתון הלא מדויק כרגע שאנחנו מדווחים, ולקראת יום ראשון שני יהיה לנו נתון הרבה יותר מדויק, הוא סדר גודל של כ-70-80 אלף שחזרו למעגל עבודה מאז שנפתח המשק לפני כ-10 ימים. כן. נפתח חלקית מאוד כן. כמובן.
וצריך גם להגיד שהישראלים ממהרים לדווח שהם יוצאים לחל"ת ומפוטרים כדי לקבל את הכסף, פחות ממהרים לדווח שהם חוזרים לעבודה, נכון? כן, יש, מאחר ולא כל כך מחויבים לדווח, למרות שאנחנו מבקשים מכולם כן לדווח על חזרה לעבודה, כי זה גם מונע מההיווצרות של חובות לביטוח הלאומי, כי אנחנו מדווחים בביטוח הלאומי מי הם אלה שרשומים אצלנו וזכאים לקבל דמי אבטלה. אנחנו בקשר איתם במסרונים, בטלפונים וגם בכל כלי התקשורת כדי לדווח. אכן, הם לא מדווחים במיידי, אבל מדווחים לאט לאט. רק בין אתמול להיום, בבוקר, דווחו לנו קרוב ל-5,000 שחזרו לעבודה. אני מעריך שיש יותר מזה, רק לא כולם הם בערים, כמו שאמרת, לדווח. כן. עכשיו, אתם לא רק מדווחים לנו על המספרים, אתם גם יוזמים בעצם הצעות לממשלה, מה לעשות כדי להחזיר יותר אנשים למעגל עבודה. בוא תדבר איתנו ותגיד לנו מה הממשלה צריכה לעשות. אני יודע דבר אחד שכולם אומרים, תקטינו כבר את תקופת החל"ת והאבטלה הארוכה עד יוני 2021, כי זה מונע, זה גורם לאנשים לא לרצות לחפש עבודה. קודם כל, זה נכון? קודם כל, בוא נאמר כך, הממשלה, המדינה זה אנחנו, ואנחנו מבצעים את מדיניות הממשלה כמובן. יש לנו גם הצעות מקצועיות שלנו, ויש לנו כמובן דעה. ראשית, חשבנו שנכון, ועדיין זה לא מאוחר, ואנחנו, אני מקווה שלא נחיה הרבה זמן לצד הקורונה, אבל ככל שנחיה בצד הקורונה עוד זמן מסוים, כנראה ייתכן, ואני אומר חליל, אני מקווה שלא, אבל אולי יהיה גל נוסף, ויהיה עוד סגר נוסף, ולכן עדיין לא מאוחר. אתה גם מתבטאת שיהיה חורף קשה. גם זה אכן, אני אומר שאם יהיה חורף קשה ויהיה סגר נוסף, כנראה שיהיה לנו גל של מחוסרי עבודה נוסף, ואנחנו בדעה שהמסלול שהיה, מסלול החל"ת שהיה בתחילת הדרך, צריך לשנות אותו כמו שמדינות נוספות באירופה או בקנדה, שהן הולכות לכיוון של שימור העובדים, כלומר לא להוציא את העובדים ממקומות עבודה, אלא לשמר אותם, אפילו להוריד את היקף המשרה שלהם. המדינה מעבירה למעסיקים חלק מדמי אבטלה או דמי אבטלה, יחד עם המשכורת החלקית שהמעסיק, וגם משמרים כך את הביטחון הסוציאלי, משמרים את העובדים קרוב למקום העבודה. ואני רוצה לומר גם דבר נוסף, שככל שאנחנו מרחיקים, אנחנו אסור לנו לשכוח, מתחילת מרץ, יש מתחילת המשבר, יש מעל 300 אלף מובטלים, שהם מאז לא חזרו למעגל עבודה. אנחנו יודעים, וגם היועצים וגם המומחים שלנו אומרים בשירות התעסוקה וגם אני, שככל שמתרחקים ממועד הפסקת עבודה, יותר קשה לחזור למעגל עבודה, לחזרה למעגל עבודה. ומה שאנחנו בעצם באים ואומרים, למה יותר קשה בעצם? מכוח ההרגל, מזה שבקורות חיים יש תקופה ארוכה של אי עבודה? מאיפה הקושי הזה נובע? אני רוצה לומר קודם כל שזה נכון לתת את הביטחון הכלכלי, ביטחון הסוציאלי זה של דמי אבטלה, אבל זה סוג של איזושהי מלכודת דבש, אתה נכנס לתוך המלכודת הזאת, ואתה נהיה מאוד בררן לגבי מקומות עבודה, ואתה לא מוכן כל כך להתפשר. והיום אני אומר, לא, כן להתפשר. העיקר הוא לצאת ממעגל אבטלה, וככל שיש מקום עבודה, גם הוא בתת תעסוקה לחזור ולעבוד. גם אם ההכנסה היא יותר נמוכה ממה שהיה, גם אם התפקיד הוא פחות מאתגר. וזה מה שאני קורא לאנשים. א', אם אפשר, ויש מקומות עבודה, יש מעל 50, זה מה שמדווח על המס, ואנחנו גם רואים את זה בשירות התעסוקה, יש מעל 50 אלף משרות פנויות. אתמול יצאנו בכל קורא, יחד עם התאחדות התעשיינים והאוצר, כדי לתת סיוע למעסיקים שמעוניינים לקלוט עובדים חסרי ניסיון או עם ניסיון בסיסי, להכשיר אותם on the job training, תוך כדי עבודה להכשיר אותם, ואנחנו מממנים עד 16,000 שקל מעלות השכר. מי שיועסק במשך 6 חודשים יקבל את הסכום הזה, הוא גם ילמד מקצוע אצל המעסיק. המעסיק, אנחנו יודעים שהמעסיקים בהתאחדות התעשיינים טוענים שיש להם מחסור כ-8,000 מקומות עבודה. אבל לא רק זה, אני הייתי ממליץ תמיד לאותם אנשים שאינם עובדים, יש אתר, אני אומר שהוא אתר מדהים של שירות התעסוקה. תיכנסו, יש הצעות עבודה. יש עבודה, יש לנו מעל 20 אלף הצעות אופרטיביות שאפשר, אם מתאים אחת מהן, אנחנו עוזרים לאותם דורשי עבודה, להיקלט למקום עבודה. ולא רק זה, אלא לנצל את, גם ואם אין עבודה שמתאימה, בסופו של דבר, קח את עצמך ותתחיל להכין את עצמך לשוק העתידי. יש באתר הרבה מאוד קורסים מקוונים, מאחר ואנחנו לא יכולים להכשיר פרונטלית. יש קורסים מקוונים שאתה יכול להיעזר, גם לחפש עבודה, גם ללמוד, גם איך כותבים קורות חיים, איך להתראיין, איך לשווק את עצמך. וגם קורסים באוריינות דיגיטלית, בשפות אנגלית עסקית. יש מגוון.
יש את קמפוס, המדינה השקיע בקמפוס IL, מעל 300 קורסים שאפשר גם להיעזר בזה. אני אומר לאנשים שהם מחוסי עבודה ויושבים בבית, בלית ברירה, נצלו את הזמן הזה, תלמדו, תכשירו את עצמכם, תכינו את עצמכם לשוק העתידי, כי מה שהיה לפני המשבר הוא לא יהיה בדיוק אותו דבר אחרי המשבר. מעסיקים כנראה, יהיו מעסיקים שיסגרו את שערים, יהיו עיסוקים שיתבטלו, יהיו גם מעסיקים חדשים כמובן, ויהיו גם עיסוקים חדשים. תכין את עצמך, תגדיל את היקף המיומנויות של כל אחד. אנחנו יודעים שבמדינת ישראל, אנחנו ביחס ל-OECD, אנחנו מבחינת רמת המיומנות שלנו נמוכה, אם זה אוריינות דיגיטלית, אם זה שפות. נמוכה. נמוכה יחסית, החל. היא נמוכה, וזהו הזמן גם להכשיר את עצמך בהעלאת רמת המיומנות. תשמע, לא לבזבז את הזמן. כן, אמרת פה שני דברים מאוד מאוד חשובים. כמה דברים, לא רק שניים, אבל באמת, קודם כל, תצאו לעבודה ככל שעובר הזמן, רמי כל כך צודק, ככל שעובר הזמן יותר ויותר קשה לחזור, גם אם העבודה פחות נראית. ויש פה את אתר של שירות התעסוקה, תיכנסו, שווה, מה אכפת לכם, תיכנסו, תראו, הצעות, הדרכות. תגיד, רמי, זה גם נכון ש... מעבר לקחות מילה הרי, זה אפשר, אנחנו גם יוצרים קשר עם עשרות אלפים של דורשי עבודה, ואנחנו גם, אם אנחנו לא יכולים לפגוש אותם פרונטלית, אנחנו בקשר טלפונים, ואנחנו עושים גם ייעוצים, אימונים, הפנייה למקומות עבודה בטלפון. ודרך מייל. אנחנו עושים את זה יום יום, שעה שעה. זאת הזדמנות להגיד לעובדי שירות התעסוקה שנרתמו לעשייה, יישר כוח להם, ובאמת, בלעדיהם, אנחנו לא היינו עושים את הדברים הנפלאים שאנחנו עושים. יש איזה תדמית של שירות התעסוקה, של מקום לפנות אליו כדי לרשם ולקבל את דמי אבטלה והכל. זה לא ככה, צריך להגיד את זה. צריך להיכנס לאתר, צריך לראות, צריך לבדוק. אנחנו משנים את התדמית הזאת, כי זה ממש לא ככה. אנחנו בשירות התעסוקה עושים הכל לא להירשם. זה דבר שהוא כשלעצמו חשוב אולי, אבל הדברים החשובים היא איך אנחנו מקנים יותר ידע ויכולת לדורש עבודה כדי להגיע למצב שיוכל למצוא מקום עבודה איכותי, מכניס, להעלות את רמת החיים שלו, כי בדרך הזאת אנחנו מעלים גם את הפריון. אני גם מוסיף שמצטבר פקק לקראת יוני 2021, וככל שאנשים יחכו, גם אז יהיה להם יותר קשה לקבל עבודה כשיותר אנשים יתחרו. רמי גרור, מנכ"ל שירות התעסוקה, תודה רבה על הדברים החשובים האלה. תודה, יופי טוב. תודה רבה לך. אנחנו עם ראש הממשלה, או שאנחנו עם דוקטור? עדיין לא, אוקיי. אז אנחנו עם דוקטור, כן, הנה, ראש הממשלה בהצהרה, אנחנו נעבור אליו ונחזור. הגלים הגבוהים של הקורונה ממשיכים לשטוף את העולם. בגל השני של המגפה זה קורה ביתר עוצמה מאשר בגל הראשון. במדינות רבות במערב התחלואה שוברת שיאים, ושוב, הפלא ופלא, מדינת ישראל נתפסת כסיפור הצלחה. אבל אין כאן פלא ואין כאן נס. יש כאן החלטה נחושה שקיבלנו להטיל סגר, ויש כאן הצלחה גדולה בהפחתת שיעור התחלואה. אנחנו לא קיבלנו את זה בקלות. רק לפני כמה שבועות היו מי שדיברו אצלנו בטון מנופח על כך שישראל איבדה את הכיוון בעוד שבאירופה כמעט גן עדן. ובכן, הנתונים מדברים בעד עצמם. הגל השני מכה באירופה, בצרפת, בבריטניה, באיטליה, בספרד. אני אומר לצערי, הם מתוודעים מדי יום לעשרות אלפים מקרים חדשים של קורונה עם תוצאות טרגיות. בצ'כיה, מדינה ידידה גדולה של ישראל, שגודל האוכלוסייה שלה די דומה לנו, יש למעלה מ-15,000 חולים חדשים ביום. במדינות הללו ובמדינות רבות נוספות יש חשש מאיבוד שליטה על המגפה. הן מטילות סגרים ומגבלות אחרות על הציבור. עכשיו, אני אומר לכם שוב, סגר איננו דבר קל. סגר זה דבר קשה מאוד, הרי כולנו יודעים זאת. הוא משנה את סדרי החיים, הוא פוגע בתחומים רבים, אבל כשאין ברירה אחרת חייבים לפעול. אנחנו פעלנו, ואלמלא כך היינו עכשיו במקום אחר לגמרי, עם תחלואה שמתפשטת בטור גיאומטרי ועם מספר מתים גדול לאין שיעור. אנחנו הצלנו חיים רבים. מנהיגות פירושה לקבל את ההחלטות הנכונות, גם אם הן קשות ולא פופולריות. קיבלנו החלטה קשה, אבל החלטה נכונה ומוצדקת. בשיא הגל השני לפני כחודש וחצי, היינו עם 9,000 נדבקים חדשים בידי יום. היום אנחנו עם 700, כ-700 נדבקים ביום. היינו אז עם 13% הדבקה. היום אנחנו עם
כ-2% הדבקה. אבל, וזאת אחת מרמות התחלואה הנמוכות במערב, אולי בעולם, אבל בניגוד למה שאתם שומעים כל הזמן בתקשורת, הרבה מומחים בעולם מעריכים את המדיניות שלנו. אני אתן לכם דוגמה אחת. הרופא הראשון באירופה שהתריע מפני הקורונה, פרופסור מוריציו צ'קוני ממילאנו, אמר השבוע, ציטוט, ישראל הוכיחה שפעולה אמיצה לבלימת הנגיף יכולה להשיג תוצאות מהירות וחזרה למשק. זה לא אומר שהקורונה מאחורינו. היא ממש לא מאחורינו. מצבנו השתפר, אבל הוא מאוד שברירי. ואסור להיכנס לשעננות. הקורונה כאן. עד שנביא את החיסון, הקורונה כאן. ואולי גם תוך כדי קבלת החיסון. הקורונה כאן. ולכן אנחנו צריכים לפעול בזהירות ולשמור על ההנחיות. מכאן אני יוצא לדיון לגבי פתיחה זהירה ואחראית של חנויות הרחוב וקבלת המתווה שדנו בו בהרחבה. אנחנו קיבלנו החלטה לגבי פתיחה זהירה של מערכת החינוך, 4 ימים בשבוע לכיתות א' עד ד', כיתות ג' ד' כל השבוע, כיתות א' ב' שבוע כן ושבוע לא. זו פתיחה שאנחנו בודקים אותה בשבועיים האלה, וייתכן שנמציא גם מתווה משופר לכך. זה תלוי במשאבים, זה תלוי בלוגיסטיקה, זה תלוי גם בתקציבים, אבל התקציב לא יהיה המכשול כאן. אני קשוב למצוקה, ואני יודע שלצד התחלואה האדירה שיש באירופה, אנחנו עושים כל מאמץ לפתיחה זהירה של העסקים. ושיהיה ברור לכולם, אם התחלואה תעלה בעיר כזו או אחרת, אני לא אסס להמליץ לקבינט לסגור את העיר הזאת, לחתר אותה. וזה לא חשוב איפה היא נמצאת, באיזה מגזר, חילוני, חרדי, יהודי, ערבי, אנחנו מוכרחים לדעת, לחתר את המחלה תרתי משמע. ויש גם אפשרות שאנחנו נשים מגבלות על עיר כתומה, כדי למנוע ממנה להגיע לעיר אדומה. לצד ההחלטות שעללו, אני ממשיך במאמצים להשגת חיסונים. בסופו של דבר, זה המפתח ליציאה מהמחלה הזאת. וכי רק חיסון יכול להוציא אותנו לשגרת קורונה אחרת, אם בכלל, ולכן אני עובד על כך ללא הפסקה. אנחנו פועלים בשלושה צירים. ציר ראשון זה ייצור עצמי במכון הביולוגי שלנו, ויש התקדמות, יש סימנים טובים, אבל אנחנו גם בודקים אפשרויות אחרות. ציר שני זה מגעים של משרד החינוך, משרד הבריאות שלנו, עם החברות המובילות בעולם, כדי לארגן אספקה לישראל. והציר השלישי זה מגעים שלי עם ראשי מדינות על מנת להבטיח תוספת אספקה של חיסונים. אני שוחחתי עם מייק פנס, מוביל את זה בארצות הברית, עם הקנצלרית מרקל בגרמניה, עם הנשיא פוטין מרוסיה, עם נרנדרה מודי בהודו, ושלשום שוחחתי גם עם ראש ממשלת איטליה פונטה, שהבטיח לי שהוא יקדם גם כן אספקה של תרופות מהייצור האיטלקי לישראל. עכשיו אני בא מפגישה עם שר החוץ דמאיו, שהביא את המסר הזה בנוסף למה שאמר ראש הממשלה פונטה. אני מקווה שבאמצעים הללו יהיה לנו די חיסונים לאזרחי ישראל, לכל אזרחי ישראל, ובזמן. אני רוצה לומר גם שאנחנו נמשיך לעזור מבחינה כלכלית. ביום שני שר האוצר יביא לכנסת לאישור את המענק הנוסף ל-400,000 מובטלים. אני מאוד מקווה שבכנסת יאשרו זאת. אבל כל היכולת שלנו לצאת מהמחלה במתווה מוסכם תלויה בסופו של דבר בשיתוף פעולה שלכם, אזרחי ישראל. בעטיית מסכות, היום דיבר בקבינט בבוקר פרופסור ארדקה, שאמר לנו דבר נורא פשוט. אם 80% מהציבור עוטים מסכות, אין קורונה. אם ביישוב מסוים 80% ומעלה עוטים מסכות, אבל באמת עוטים מסכות, כלומר מעל האף ועל הפה, אין קורונה. המחלה לגמרי לגמרי מדוקת. אבל אם פחות עוטים מסכות, אז זה עולה. יש קשר בין המגבלות שאנחנו מטילים להתפשטות המחלה. אם המחלה עולה, אנחנו מטילים יותר מגבלות. אם המחלה יורדת, אנחנו מסירים את המגבלות. אבל יש דבר אחד שאסור להסיר, זה את המסכות. הגענו לנקודה שבה נוכל לקיים שגרת חיים בצל הקורונה עד קבלת החיסונים. אבל כל זה מותנה בכך שנמשיך לשמור על ההנחיות, ובעיקר להמשיך לפעול בכוחות משותפים ובערבות הדדית. זוהי הדרך היחידה, אין בלתה, לניצחון על הקורונה.
ויחד, בעזרת השם, נכניע את הנגיף. תודה רבה לכם. שאלות, בבקשה. תודה. יוסי, אלי, 13. זה פשוט תוצאה של כורח. אין לנו יכולת כרגע בזמן הקצר להביא לחלוקה של צהרונים, להכפלה בעצם של מספר הצהרונים. אנחנו עובדים על זה. זה דרוש, זה בעיה של לוגיסטיקה, זה בעיה של עובדים, זה בעיה לא תקציבית, כי אמרתי, התקציב לא יהווה עבורנו בעיה. כיוון שאנחנו רוצים להתחיל את הלימודים, אנחנו מתחילים בצורה פחות טובה. פחות טובה, אבל יותר טובה ממצב שאין בכלל לימודים. אנחנו נותנים את הלימודים, מפרידים את הכיתות, לא מפרידים לגמרי בצהרונים. הלוואי שיכולנו לעשות זה אחרת. אנחנו עושים את זה בצורה מודרגת. בשבועיים האלה נבדוק את היכולת לעשות את בדיוק מה שאמרת עכשיו. כלומר, גם להפריד את הצהרונים, שר החינוך מטפל בזה, יחד עם השלטון המקומי. מקווה שנצליח. תודה, יאיר שרקי, 12, בבקשה. הזכרת את הדיון הצפוי על פתיחת חנויות הרחוב. אבל אנחנו לא יודעים איכן עמדתך בין שר הבריאות לשר האוצר. את הנתונים ואת המומחים כבר שמעת. אתה תתמוך בפתיחת חנויות הרחוב. ושאלה שנייה, בנוגע לערים אדומות, יש כבר ערים אדומות מעטות, גם ערים מהבהבות. למה אנחנו לא רואים הגבלות תנועה כבר עכשיו במקומות האלה? איך אני אוהב לקרוא לך, מר שרקי הצעיר, אתה תצטרך להתאפק ולשמוע את הדיון שלי, את עמדתי ואולי גם עמדתם של אחרים בקבינט. אני יודע שזה דבר מהפכני, שהדיונים בתוך הקבינט יעשו בקבינט, אבל אל דאג, הרי בלאו הכי כל מה שאני אגיד יודלף בשידור חי כמעט. תראה, אבל למה לתת לך יתרון על חבריך שלא שאלו? בוא, תמתין עוד זמן קצר ואתה תדע. כן, השאלה... סליחה? לגבי הערים האדומות, תראה, ברגע שמישהו נכנס לקטגוריה של עיר אדומה, הוא מיד סופג את ההגבלות במרכאות, כן? אבל אנחנו בודקים כרגע את ההגדרה הזאת, כי יכול להיות שאנחנו מגיעים לשם קצת מאוחר מדי. ולכן אנחנו רוצים לראות אם לא צריך לעשות ראייה מחודשת, לאור העובדה שאנחנו חוששים מאוד, חוששים מאוד, שאנחנו אחרי הירידה העצומה הזאת, המהירה הזאת, אנחנו מתחילים לעלות בחזרה. ודרך אחת לטפל בבעיה, זה לא רק המדרג הארצי, אלא גם לעצור את זה נקודתית לפני שזה מאוחר מדי. ולכן תהיה הגדרה, פרופסור גמזה עובד על זה עכשיו, ואני מקווה שתוך זמן קצר מאוד, יממה או שתיים, תהיה לנו הגדרה ברורה, מתי אנחנו מתחילים להפעיל את המגבלות על אותם ערים, אם אתה רוצה אדומות או מעבבות, או לפעמים כתומות חזק, אנחנו נגדיר את זה ונפעל ככה. אגב, רק לפי נתונים, לא לפי שום העדפה אחרת. תודה, מיכאל שטיין, תאגיד. שר הבריאות אדלשטיין אמר שהוא התנגד לפתיחת חנויות הרחוב ואפילו הצביע נגד. מצד שני, לא מעט שרים בקבינט כן תומכים בזה. האם למרות הכל, תהיה, אם תדע ששר הבריאות התנגד, האם בכל זאת תביא את זה להצבעה לפתיחת חנויות הרחוב? ושאלה שנייה, האם אתה סומך על הנתונים שמציגים בפניך בנוגע לרמת התחלואה בישראל, או שאתה חושש שיש נתונים מעוותים בגלל חוסר בדיקות בכל מיני מגזרים? קודם כל, גם אתה תצטרך להמתין, ואני לא אעשה את הדיון בקבינט כאן, נעשה אותו בקבינט. אולי חידוש מרענן, וזה לא יודלף, ותדעו רק בסוף את ההחלטה, אבל יש גבול למה שאני מצפה בעידן הקורונה. הדבר השני ששאלת, זה האם אני מאמין בנתונים, האם יש לנו מספיק בדיקות. אז להלן ידוע, אני לא בטוח אם אנחנו מקום ראשון בעולם בבדיקות פר נפש. אני חושב שאנחנו מקום ראשון, אבל אנחנו בוודאי לא נמוך יותר מאשר מקום שני. זאת אומרת, אנחנו במקום כמעט ראשון בעולם בבדיקות לנפש, רק כדי להבין, כי אתם כל הזמן אומרים, אין מספיק בדיקות. אנחנו היינו רוצים כפליים בדיקות. אבל אנחנו במקום, אם אינני טועה, המוביל בעולם בבדיקות לנפש, כשהתוצאות שלנו הן יחסית נמוכות מבחינת ההדבקות. אני יכול רק לסמוך על הנתונים שאנחנו מקבלים, אנחנו בוחנים אותם כל הזמן מחדש, המומחים שלנו ואנשי משרד הבריאות, ונשות משרד הבריאות, בודקים את זה כל הזמן מחדש. הנגיף הוא דינמי, הוא לא דורך במקום, אין פתרון בית ספר לנגיף. זה לא שיש למישהו נוסח לבתי ספר ונוסחה למסחר ונוסחה אחרת, אתה רואה שהם כשלו בזה. כל המדינות שהיוו מודל כביכול, כשלו בזה כישלון חרוץ. אז אנחנו כל הזמן בודקים את הנתונים, הנתונים גם משתנים, ואנחנו פועלים לפי הנגיף. הנגיף דינמי, אנחנו דינמי. כן.
התבשרנו שהבית הלבן כעת הודיע לקונגרס שהם ימכרו 50 מטוסי F-35 לאיחוד האמירויות. רק ביקשו ממני לתקן כאן משהו וזה חשוב. אני רוצה להעביר שוב על החנוך. יש 4 ימים לפחות לאלף בית, יש רשויות שיוכלו יותר, אבל שבוע לסירוגין, זאת אומרת, שבוע אחד, 4 ימים או יותר, ולסירוגין באלף בית, בגימל דלת, 4 ימים קבוע, כל שבוע. אני רוצה שיהיה ברור. אני חושב שאת פרסמת את זה גם, נכון? כן. בבקשה, כן. בנוגע לעסקת מכירת מטוסי F-35, בעבר אתה אמרת שאתה תתנגד לעסקה כזאת, האם אתה נתת את ברכתך לעסקה כזאת כעת, ומה עמדתך עליה? כן, אנחנו כבר אחרי חודש של דיון רצוף ואינטנסיבי של משלחת משרד הביטחון בפנטגון, בוושינגטון, וקיבלנו שם, הייתי אומר, יותר מביטחון, בהתחייבות האמריקנית לשמור על היתרון האיכותי הצבאי של ישראל. אני עכשיו בא מפגישה עם מזכיר המדינה אספר שביקר בישראל. הודיתי לו על שיתוף הפעולה היוצא מן הכלל שלהם. אני חושב שזה הישג חשוב למדינת ישראל. אנחנו גם יודעים שאנחנו כולנו עומדים מול איום משותף, ואנחנו מבינים את זה היטב. אבל עם זאת, היה חשוב שמערכת הביטחון קיבלה את ההתחייבות האמריקנית הברורה הזאת לשמירת יתרוננו האיכותי הצבאי באזור ובכלל. תודה, שחר גליק, גלץ. שאלה אחרונה. כן, שלום אדוני. לפני שבועיים הודיע הרב חיים קניבסקי על פתיחת תלמודי התורה בציבור הליטאי בניגוד לחוק. אנחנו לא רואים איזושהי עלייה גדולה בציבור החרדי בתחלואה. דבר ראשון, האם יכול להיות שיש איזשהו, שהציבור החרדי היה איזשהו פיילוט לפתיחת מערכת החינוך? ודבר שני, ראינו אתמול שיחה של ראש הממשלה עם בית הרב, בלי איזשהו גינוי לקריאה הזו לעבור על החוק, אפילו שיח על הפתיחה הזאת, בלי איזשהו גינוי כזה. קודם כל, אני שמח מאוד שהרב קניבסקי עבר את המחלה, הוא יהודי לא צעיר, אדם לא צעיר כפי שאתה יודע, וכשאדם שעבר את גיל ה-90 עובר את המחלה הזאת בהצלחה, אני חושב שזה ברכה, מה גם שהוא מנהיג רוחני גדול. זה לא אומר שאני הסכמתי אז עם הקריאה שלו, ואמרתי את זה גם, לפתוח את מוסדות הלימוד בניגוד להחלטות הממשלה. יש גם הצעה שהיא לא מיוחדת לחרדים, יש הצעה לכנסות, אנחנו לא יכולים לשלוח שוטר לכל בית ספר ולהתחיל להתנגש עם תלמידים, אנחנו גם לא שולחים אותו, שולחים לכיוון מסוים. יש חתונות, יש מוסדות לימוד, יש עסקים שפורמים את זה. אנחנו רוצים לקבוע דרגה אחידה של כנסות לגבי תחלואה המונית, וזה יובא, אם אינני טועה, בפני ועדת הכנסת בימים הקרובים. ואני אומר את הדברים מתוך הערכה רבה לציבור החרדי, אבל אנחנו מצפים מכולם לנהוג לפי הכללים. אני חושב שהדבר המעודד שצריך, אני חושב שהדבר המעודד, לומדים את זה, אבל אני יכול להגיד שיש דבר מעודד, אני ציינתי את זה היום גם בישיבת הבוקר, שיש ירידה מבורכת בתחלואה בציבור החרדי. זה אומר לי שאנשים שם מקפידים על זה לפחות, זה ברור כשמש, כי זה לא יכול להתאבות בדרך אחרת. יש תחלואה מדהיגה בקרב הציבור הערבי, אנחנו מקווים שגם שם תהיה התעשתות וירידה. הדבר שצריך להבין שכולנו באותה סירה. זה נכון שאנחנו נוכל לעשות סגרים נקודתיים, ואני לא אסס לעשות את זה, לא אסס. אבל הדבר הטוב ביותר זה לא הכפייה או האכיפה שאנחנו עושים מלמעלה, זה הייתי אומר ההסכמה והערבות ההדדית שאנחנו מקבלים מלמטה. אנחנו, אזרחי ישראל, הוכיחו את זה. מה שאנחנו הצלחנו לעשות בשבועות האחרונים, היום לומדים במדינות העולם. אם נמשיך בדרך הזאת, ננצח את המגפה. תודה רבה לכם. תודה רבה לראש הממשלה בנימין נתניהו. אנחנו פה עם חן בר-אור, בר-און, סליחה. אתם, אני שולמן, שהפגנתם היום. תשמע, אני רואה את בנימין נתניהו פה, את יודע מה? אני רגוע. לא יודע, אני רואה אותו מדבר, אני יודע, יש קורונה, יש קשיים, יש הכל. הבן אדם מרגיע אותי, הבן אדם
אתה יודע, עובד, עושה את הדברים, ואתם, בזמן האחרון, כל פעם שאני רואה צמיגים בוערים בתוך הקו הירוק, זה אתם בפנים. אוקיי, קודם כל... מה אתם דורשים ככה? הצמיגים בוערים הם לא הסמל, העניין הוא הרבה יותר חמור בזה, זה שאתה נרגע מזה שחנויות סגורות, בעלי עסקים, בעלי חנויות... אני נרגע מזה שמטפלים בקורונה, יש משבר. יש טיפול בקורונה, יש טיפול בריאותי, ויש טיפול כלכלי. כן. בכלכלי, שחנויות סגורות ולא יכולות לקבל קהל, אז אין בזה טיפול. כשאתה פותח חלק מהחנויות הגדולות ונותן להם לבצע עסקים כרגיל, כאשר חנויות הרחוב יכולות למכור באחד על אחד, ואת אותו מוצר שאתה יכול לקנות באחד על אחד, אתה מוכר אותם בחנויות הגדולות שהן פתוחות, אז זה חמור. מה הדרישה שלכם עכשיו מההפגנות? לפתוח את החנויות, זהו? לפתוח את החנויות מיד של כל חנויות הרחוב שיכולות למכור אחד על אחד, חד משמעית, אין לזה שום סיבה לסגור אותם ברגע זה, להשוות בדיוק כמו חנות גדולה שיכולה לפתוח, כמו בית עסק גדול מהסופרמרקטים כן. הגדולים שמוכרים, דרך אגב, את אותם מוצרים, כמו כמעט חנויות הרחוב, אין שום כן. סיבה לא לפתוח אותם ולעשות את זה באופן מיידי. חן ברוז, זה היה נורא קצר, אבל ראש הממשלה שלנו לפנינו, דיבר. תודה רבה לך, אנחנו עוברים לפרסומות, כבר חוזרים. חזרנו אליכם, ואנחנו מתחילים עם יהודה כתב, נשיא התאחדות הקבלנים תל אביב יפו, נכון? אמרתי את זה נכון? לא נשיא, לא, יושב ראש... יושב ראש. יושב ראש ארגון הקבלנים מחוז תל אביב והמרכז, וסגן נשיא התאחדות הקבלנים בוני הארץ. תהיה נשיא, מה אכפת לך? אני מראה מלא נשיאים לאחרונה, כל ארגוני העצמאים וזה, כולם נשיאים. אני לא חי על... אתה יודע. כן. תשמע, אנחנו דיברנו פה, אני חושב, פעמיים על כל הנושא של עובדים ישראלים שלא באים לענף הבנייה, ואתם מתלוננים בארגון הקבלנים על חוסר נורא בעובדים. כן. נכון? כמה עובדים חסרים לכם היום? חסרים לנו, אני... בוא נראה לך כבר אנחנו תקועים. לדעתי חסרים מסיבות 35,000, שזה כמות לא נורמלית. ולמה? כי לא באים ערבים מיהודה ושומרון, או לא באים סינים, או לא... למה? יש חוסר לפני כן כבר, אנחנו גוררים את זה וגוררים את זה. ומה שקרה בקורונה, זה ש65,000 פלסטינאים כמעט ולא היו, אלא היו לסירוגין. ומה שקורה, יש החלטת ממשלה, לא החלטה, אלא יש הסכמה בממשלה, אולי אפילו החלטה, שאנחנו נביא עוד בסביבות 15,000-16,000 זרים, ואותו דבר פלסטינאים. וגם אנחנו צריכים להביא עוד 3,000 שיש לנו במכסה מאושרים מקדמת דנא. אבל לא קורה כלום, למה? כי זה נמצא בחוק ההסדרים. חוק ההסדרים כפוף לחוק התקציב, לא מאשרים, אנחנו תקועים. מה שעכשיו אנחנו עושים, אני יוצאתי אתמול... את כל הנושא של יבור עובדים בעצם לא קיים בגלל שאין תקציב? אין לנו, כן. בגלל אישור התקציב, זה כפוף, זה אחד לשני. אוקיי. מה לעשות? זה רגולציה, חוקים. עכשיו, אני כתבתי מכתב וקיבלתי תשובה שכבר עונה, זאת אומרת, מסתכלים על המכתב הזה לראש הממשלה שקודם לקח לנו קצת זמן מהשידור, אבל זה בסדר. בנימין נתניהו, יש לנו היום הזדמנות פז להכשיר את הסודנים שיש לנו כאן, בעזרת השם, איתם הסכם שלום. הם פה בארץ, הם לא לגליים, לא חוקיים. אנחנו רוצים להכשיר אותם לעבודות הבנייה, כולל הבטיחות כמובן אחד עם השני. יש לנו תוכנית סדורה. ומה שיקרה בסופו של יום, שהם יגיעו למקומות, למדינת המוצא שלהם, גם עם כסף, גם עם הכשרה, ויהיה להם לפחות סטנדינג להתחיל במשהו חיובי וטוב. אני חושב שזה דבר עצום. כן. עם כל מי שהתייאשתי... מהישראלים התייאשת? אני לא מתייאש מאף אחד. בורא עולם עוזר לנו. אבל הם לא באים. לעבודות רטובות. ארז, לעבודות רטובות זה קשה. זה קשה, הם לא כל כך רוצים. מה זה עבודות רטובות לטובת הצופים שלנו? עבודות רטובות זה עבודות שנמצאות מתחת לכיפת השמיים. זה בייחוד ברזלנות, תפסנות, בנאות, okay. הדברים האלה, וגם עבודות תשתית כמובן. ואנחנו, ויש לנו היום 18,000 שעובדים ישראלים בתחום העבודות הרטובות, אבל זה לא מספיק וזה הולך ופוחת. הלו גם תוחלת העבודה של עובד בעבודות רטובות, זה לא עד גיל 60, אלא בסביבות 40-45, ואז אתה יודע מה לעשות, זו עבודה קצת קשה למען okay. האמת. יש לנו תוכניות מרחיקות לכת, באמת, להכשרה. ואנחנו יכולים לעשות מייץ' עם המדינה. גם לישראלים, לאו דווקא לפועלים הסודנים או לאריתראים. לקחת את העובדים הישראלים, הצעירים, לעשות להם הכשרה, כולל בטיחות. אנחנו ניתן בסביבות 10,000... אבל קראנו להם פה מלא פעמים לבוא, והם לא באים, הם לא רוצים לבוא. אנחנו ננסה עוד פעם. אבל אני חושב שאם בחור ישראלי
יקבל 15,000 שקל נטו ביד, יבואו, אני מעריך שיבואו אלינו, וזה פשוט האצה גם, הם מתחילים, הם עובדים למנהלי עבודה ומנהלי פרויקטים. אני רוצה עוד נושא להספיק איתך, 15,000 שקל נטו, עבודה בבניין. עוד נושא. בואו אלינו. עוד נושא קטן להספיק איתך. קראתי בגלוב, סיתון מאוד מכובד, רעיון עם שמאי שמטריע שאנחנו הולכים לקטסטרופה בענף הבניין, בגלל הקורונה, אנשים חוזרים להורים שלהם, הוא אומר יש היצע של דירות מעל ומעבר, כמעט הוא אמר שלא צריך לבנות, הוא מדבר על זה שבנייני משרדים עכשיו יהפכו לבנייני אותו, דירות. תסלח לי אותו בחור, אני והכל, קראתי את זה בארץ ואני חשבתי שהוא במדינה אחרת. ממש כך. רק אני ככה אתן כמה מספרים. אגב, גם כלכלני מעלות נדמה לי, אני מקווה שאני לא טועה, שמעתי שהם אומרים שמחירי הדירות השנה ירדו, כאילו, יש יותר ויותר קולות שמדברים על זה. אתה גם כלכלן, אני אתן לך פה סקירה ממש מהירה, אני יושב ראש גם... אני כלכלן ואני לא חושב כמוהם, אבל אני שואל אותך. אני חי את המספרים ביום-יום. אני יושב ראש אגף כלכלה אצלנו בהתאחדות. תן לי בקצרה מה אתה... בקצרה. כן. עד לפני הקורונה היו חסרים 191,000 דירות חדשות בארץ. כן. סימן קריאה, שלושה סימני קריאה, אני אחראי על המספר הזה בדוק. עכשיו מה קרה בקורונה? בקורונה אנחנו מתחילים פחות... התחלנו, מי לפני הקורונה עד עכשיו, 45% פחות התחלות בנייה. זה מטורף. Mm-hmm. השנה נמכרו בממוצע 120,000 דירות, מתוכם בסביבות 44,000 דירות חדשות. אין ירידה, אני אומר לך גם, הכלכלנים, אני חי את זה, אין ירידה, אין כלום. זה היה לפני, בקורונה הייתה ירידה, כמובן מובנת, כי אנשים לא יכלו לצאת לאתרים ולקנות. אחרי הקורונה התיישרנו, ואנחנו היום אנחנו עומדים ברמה הגבוהה הזו. להגיד לך שלא תהיה ירידה, יכול להיות שתהיה ירידה, גם בגלל קורונה, בעקבות הקורונה, שאנשים אין להם, את יודע, חלטים, דברים כאלה, אבל כמות הדירות במשק, בשוק, היא יורדת בצורה דרמטית. לא מאשרים היום דירות. תראה לי, חברות לא מתחילות לבנות. אגב, צריך להגיד, אבל... אין ותמל, אין התכנסויות של ועדות, יש רגולציה מאוד קשה. אין עובדים. אנחנו צריכים לסיים, אבל אני רק אגיד לך דבר אחד, אני, יש בעיה... כן, אנחנו לא רוצים שמחיר הדירות יהיה מיוחד. יש בעיה ממשכנתאות, אגב, שנדחו ונדחו ונדחו, ועוד מעט יצטרכו לשלם אותם, ואז השאלה מה יקרה. בעיה, דיברתי עם הפיקוח על הבנקים היום, ועם בנקאים בכירים. בכמה נדחו? נדחו בכמה חודשים, זה לא רוצה לי... בוא, אנחנו יש לנו עוד שני אורחים, צריכים להספיק אותם, כי... אגב, ראש הממשלה לא לקחנו זמן, אנחנו שמחים לארח אותו בתוכנית שלנו. אנחנו תמיד. אבל יהודה כתב, יושב ראש התאחדות הקבלנים תל אביב יפו. תודה רבה לך בינתיים. תודה לכם, סוף שבוע נעים. אנחנו עוברים לבועז... אלפרין. בועז אלפרין. בועז אלפרין, מנהל היכל תרבות באור יהודה. נכון. אלן בועז. אתם הגשתם בגאט, בעצם, שאומר מה? הוגש לפני יומיים, הוגשה עתירה לבגץ, שהיא אומרת שחלוקת הכספים שניתנו כמנה עודפת לתמיכה במוסדות תרבות שנפגעו מהקורונה, היא מחולקת רק למוסדות שנתמכו בעבר. חלי התרבות, אנחנו מהחלי תרבות פזורים ממש, מקריית שמונה ועד אילת. אנחנו ספקי הצינור שדרכו מגיעה התרבות לכל הארץ. 70% בערך מהמופעים, ממופעי התרבות עולים אצלנו, וזה החל מהתזמורות הכי סימפוניות והבלט, עד לסטנדאפ, להשגות ילדים. ואנחנו בשוטף חיים. אנחנו בשוטף חיים ללא תמיכה ממשלתית. אנחנו נתמכים קצת על ידי הרשויות המקומיות, וחיים בעיקר מהכנסות עצמיות. ברגע שיצאנו עכשיו לקורונה, אין הכנסות עצמיות, המכה היא מכה מאוד מאוד קשה. החזרה... כמו שהיא מתבטאת עכשיו, החזרה כשהיא תגיע, היא תגיע ברמות הרבה יותר נמוכות. אז מי שנתמך זה הבימה בתל אביב? נתמכים גם מוסדות, גם תזמורת פירקת אל נור בירושלים, וגם מוסדות אפילו בדימונה, אבל הרוב הגדול הוא תמיד במרכזי הערים הגדולות. להם יש את הבמות שלהם, בניין הבימה, בניין הקאמרי, הם מקבלים את ה... יש להם את הבמות שלהם, אבל הם מגיעים, הם מתארחים אצלנו, הם לא מתארחים, אנחנו רוכשים מהם מצגות. עכשיו, הגיע כסף שמיועד לתמוך בהתאוששות החוצה של מוסדות התרבות. אנחנו מוסד תרבות, אנחנו מוסד ציבורי, אנחנו לא עסקים פרטיים.
המטרה היא לפצות עם הצגה, עם מופע מחול, עם מופע של תזמורת, היה עולה בפני 1,000 איש, 500 איש, הוא יעלה עכשיו בפני שליש מהכמות הזאת. משרד התרבות בא ואמר, משרד האוצר, משרד התרבות שבראייה נכונה, אומר, כדי להתניע את הגוף הזה, שהיום יש לו 150 אלף מובטלים, אני יפצה על הכרטיסים שחסרים. נכון, אבל 70% מהכרטיסים שחסרים נמצאים אצלנו. עכשיו, במצב... עכשיו אני בבעיה איתך. כן. עכשיו אני בבעיה איתך. מצד אחד, אני נגד פנייה לבגץ, אני חושב שהממשלה צריכה להחליט ולא בגץ. מצד שני, נורא מעצבן אותי שבסוף הכספים ילכו לבימה ולקאמרי, ולא לחלי התרבות העירונית בפריפריה, ולא לסדרות, ולא לאלעד, ולא לאריאל. אנחנו שותפים, אני מסביר, אנחנו שותפים של המוסדות האלה. נכון, אבל הם יקבלו ואתם לא, אתם שותפים, אבל... אנחנו, הכסף שיגיע אלינו, בסופו של דבר יגיע אליהם. אנחנו לא נרכוש עם הכסף הזה דברים אחרים מלבד זה, גם יכולים לכוון אותנו בדרכים מסוימות, אבל אנחנו מעבירים את הכסף, זה לא שוכב אצלי ברשבון בנק. אפשר למצוא את הדרך, אנחנו נעביר אותו בחזרה, אתם רוצים כן. אבל אם אנחנו לא נוכל לפתוח, כי כן, אנחנו לא יכולים לפתוח במצבים כן. האלה ולהחזיק את עצמנו, אין לנו תמיכה אחרת, פשוט... ואתם אנחנו... רוצים שה-200 מיליון האלה יחולקו בצורה שווה גם לכם. או שכן, או שימצאו, כן. שיבינו את הנקודה ויביאו גם כסף גם לפה. כן. אנחנו בסך הכל מנוע שדרכו, אנחנו נחזיר עשרות אלפים של עובדים דרכנו. ברור. אגב, אתם... אוקיי. יש לכם איזו דרישה לבוא ולקיים אירועים במרחב הפתוח? תראה, אנחנו נכנסים לתקופה בעייתית שהיא חורף. כשיהיה אפשר, כי קודם שמענו עכשיו את ראש הממשלה, כשנלחמים על לפתוח חנות מקולת קטנה, אני אומר, הם לפניי. הם לפניי, זה ברור שאירוע כמונו צריך להגיע אחרי שיש עוד ירידה, וכולנו יודעים עכשיו שכמה שנוצא יותר לאט, נצא יותר טוב. אבל כשזה יגיע, דבר שאני צריך, אנחנו במקומות פתוחים, גם באולמות, עבדנו בתו הסגול בצורה נהדרת. יש איזה מחקר מאיטליה שמראה שהם פתחו, היה להם 300 אלף איש שהגיעו למופעים, אני לא יודע אם כולם היו באולמות או לא, רק נדבק אחד היה בהם. לפתוח אותנו כדי לספק פרנסה לאנשים, אנחנו... חייבים לסיים. קודם כל אהבתי את זה שאתה אומר שהעסקים הקטנים והחנויות הקטנות והכל לפניכם, זה יפה מאוד, כל הכבוד. אבל אני חושב שהופעה של, תסלח לי, אני עכשיו מסתכל לשם כי אתה לא רוצה להיכנס לפוליטיקה, אבל הופעה של אביב גפן בכיכר רבין בפני מאות, לא בפני לא יודע כמה אלפי אנשים, 2,000, 1,000, כמה אנשים, כמה מאות, לא יודע, הופעה של אביב גפן בכיכר רבין לא קודמת ל-150,000 מובטלים בענף התרבות, שגם יכולים לקיים אירועים במקום פתוח. אם פה אין הדבקה, אז גם פה אין הדבקה, ואם פה יש... אז פה יש. ארז, אלפרין, אנחנו ארז, חייבים לעבור. אני יודע, חייבים אבל... חייבים לעבור בחצי משפט, כן. אם אביב גפן לא היה מופיע שם, לא היו פותחים אותי. אני מבקש, באמת, אנחנו, זה לא קשור. זה לא אביב גפן. זה לא כמו גפן. שקשור כל ההופעות, ההופעות וההפגנות כמו יש ש... יש מסיבות קורונה בבלפור מדי שבוע של אלפי אנשים, בלי מסכות ובלי כלום, ובעיניי לא הגיוני שאת זה מאשרים, ואותכם לא, אבל אני חייב לעבור לעמית מייזנק, יש לנו הרבה משקיעים שרוצים להבין מה קורה עם ביידן וטראמפ, ומי טוב לשוק המניות, ומי לא. הרבה אנשים מודאגים. האמת ש... עמית מייזנר, מנכ"ל הייתה, זה שווקים פיננסיים, כן. אז האמת שאין כל כך מה להיות מודאגים, כי מעבר לאייטם עצמו ולאישו של מי יבחר, אז אנחנו נמצאים בבחירות שהן בתוך תקופת קורונה. כך שהעסק יהיה בכל מקרה דינמי, ומי שלא יבחר יישאב לתוך מציאות משתנה ודינמית, מציאות מרחיבה, וטיפול במגפה. פחות רפורמות, אין זמן כל כך לדבר על רפורמות, קודם כל צריך לעצור את המגפה הקיימת. מה אתה אומר בעצם, שלא משנה ביידן או טראמפ, הקורונה פה, לא זה הדבר... לא בחודשים הראשונים. אני רוצה גם לאלה שאוהבים לעשות מזה איזשהו אייטם, ואת האישו של החילופי שלטון באים יהיו, אני רוצה להזכיר שלפני 12 שנה, באמצע משבר גדול, ב-2008, היה מעבר של נשיא רפובליקלי לנשיא דמוקרטי, שלדעתי הוא היה גם יותר חריזמטי מביידן, ויותר רפורמטור, ולכיוון הצד הדמוקרטי. השמיים לא נפלו והשוק לא נפל, ולהפך. הדבר השלישי שאני צריך להגיד פה זה שזה נכון שכל נשיא רוצה... לשקף את הצלחת הכלכלה האמריקאית, ובמיוחד השוק האמריקאי, כהצלחה שלו. וצריך לומר, המנוע האמיתי של השווקים הוא הריבית האפסית, שכבר קיימת עשור, ותישאר פה איתנו לעוד תקופה לא קצרה, ולכן
בראייה הכוללת, mm-hmm. אני לא רואה איזשהו שינוי גדול מעבר לשבוע, שבועיים של אולי איזשהו חששות. אני רוצה כמובן לסייג את זה בשני דברים, אחד גלובלי ואחד מקומי. בצד הגלובלי, מי שמסתכל על השוק ועל שוק המניות, הוא שלעצמו לא זול, הוא יקר, וצריך להסתכל עליו כשוק במשנה זהירות. לא חשוב מי יבחר. אתה לא יודע מה יקר, אתה יודע, תשתיות פחות, הייטק יותר, אתה נכון, לא יהיה. נכון, המכפילים המוצעים, תשמע, צריך לומר, עם כל הקורונה והמגפה הגדולה, השוק האמריקאי, ה-S&P 500, הוא עדיין בצד החיובי של הסקאלה. נכון. גם הנסדק. אבל בגלל שהוא עיקרו, אתה יודע, גוגל, אפל, כל החברות האלה תופסות שם חלק ניכר והם נכון, עלו. נכון, יש נכון. יש שם הבדל זה, בין זה, סקטורים זה, כאלה וזה ואחרים. וזה השוק. כן. מה בקטע המקומי? בקטע המקומי, אז אנחנו התרגלנו באמת לנשיא שהוא נכנס למוד מאוד ברור של יחסו לישראל. אני חושב שביחסי נשיא ישראל הוא היוסיין בולט של נשיא אמריקה. יהיה קשה מאוד לשפר את השיא שהוא שבר פה, את הדרך שהוא נקט. וזה אולי באמת איזשהו חשש מקומי שלא קשור ישירות לכלכלה, יותר קשור למצב פוליטי וגיאופוליטי שלנו עם האמריקאים, שלנו עם הסביבה שלנו. יכול להיות שהשוק המקומי יגיב, במידה וביידן ייבחר, לתקופה מסוימת, קצרה, בחששות, באי ודאות. אני מכיר הרבה שמאלנים שאומרים שהשמאל זה הצד העשיר במדינה, ושהם משלמים את המיסים, ושהימין חי על חשבונם, והם משקיעים, והם אוהבים את ביידן, אז אולי אם ביידן יעלה, השמאל ישקיע בבורסה, כי הוא ישמח, ואז הבורסה תעלה. בוא נראה. איך תדע? ימים יגידו. בכל מקרה, מעניין. תודה רבה. הרבה משקיעים, אתה יודע, מתלבטים מה לעשות. האמת היא שכמו שעמית אומר, הקורונה והריבית הנמוכה זה מה שבסוף נותן את זה. בכל מקרה יהיה אפקט פסיכולוגי מאוד חיובי. זה לא משנה מי יישב שם בבית הלבן. עמית מייזנר, מנכ"ל לייטרס שווקים פיננסיים, תודה רבה לך. תודה רבה ושבוע טוב. בועז הלפרין, יהודה כתב, בנימין נתניהו. תודה רבה לכולכם. אנחנו נתראה פה בשבוע הבא. אחרינו ליטל שמש בכיכר הבימה בתל אביב. כן, ליטל שמש בכיכר הבימה. תראה שבוע הבא להתראות.